שלום לכולם, ברוכים הבאים לקליבר 3 כאן בישראל. Hello everybody and welcome to Caliber 3 here in Israel. לי קוראים שרון גת, ואנחנו היום בפרק החמישי על נשקים של חברת אמתן. היום אני הולך להציג לכם נשק לא נורמלי, MZ4 מונוליטי, כשהנשק הזה הוא קודם כל בא כחתיכה אחת, בגלל זה הוא נקרא מונוליטי. הקנה שלו הוצף, כלומר אין קשר, אין נגיעה בין הגוף לבין הקנה, מה שמאפשר דיוק מרבי ומשקל קל לנשק. הקאט שלו היא קאט FRB, מתקפלת, לא נורמלית, מאוד נוחה, גם יכול לבוא בקאט M4 רגילה, והוא דו צדדי מלא. אתם יכולים לראות פה את העצר מחלק ופה את העצר מחלק. אני הולך לראות איתו הפעם בכוונות ברזל, ככה שממש נוכל לבחון את הדיוק שלו. אני יורה כרגיל למרחק של 70 מטר, 5 כדורים. בואו נשמע את הפגיעות ונראה איך הנשק מגיב. אני לא יכול לתאר לכם את זה, אבל הנשק הוא פשוט קל משקל, מאוד מאוד נוח. הרגשתי איתו כאילו אני לא צריך להתאמץ במכוון. גם הגאדג'טים, איך שמחזיקים אותו, היה לי פשוט נשק נוח, אין לי מה להוסיף על זה. מומלץ מאוד, בגלל הקאט הזאת, אגב, הוא מתאים לנסיעה ברכב. הוא מתאים ליחידות צנחנים שצונחות או ליחידות מיוחדות. נשק לא נורמלי. תודה רבה, נתראה בפרק הבא.